היו חמישה ברווזונים, יחד תילו הקטנטנים. אמא אמרה, גא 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 גא, אך הביתה חזרו רק ארבעה. אוי, מעניין פה ברווזון. נותרו ארבעה ברווזונים, יחד תילו הקטנטנים. אמא אמרה, גא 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 גא, אך הביתה חזרו בסוף שלושה. אוי, לא, נשארו רק שלושה? נותרו רק שלושה ברווזונים, יחד יהיו הקטנטנים. אמא אמרה, גא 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 גא, אך הביתה חזרו כן שניים בלבד. טוב, כנראה שם כל הזמן הולכים לאיבוד. נותרו אז רק שני ברווזונים, יחד יהיו הקטנטנים. אמא אמרה, גא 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 גא, אך הביתה חזר ברווזון אחד. אוי ואבוי, רק אחד? נותר ברווזון אחד נחמד, יצא לטייל לבד לבד. אמא אמרה, גא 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 גא, ומכל החמישה לא חזר אף אחד. אוי, אני מקווה שכולם יחזרו מהר. אמא ברווזה עצובת פנים, יצאה לחפש את הקטנטנים. אמא אמרה, גא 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 גא, וכל החמישה חזרו בחזרה. אוי, הנה הם.